נשאר בלי תוספות בינתיים. אנחנו ניקח את הקבוצת שיער הזאת, נשים אותה בצד. אנחנו ניקח את הקבוצה הנותרת, נוריד קצת לכלוך, ונעשה מזה צמה מרושלת. מה שאנחנו עושים עכשיו כדי לעשות את הצמה יותר רפויה ומרושלת, אנחנו לוקחים כל קבוצה של הצמה ופותחים אותה ומושכים כלפי פנים. אנחנו נפיל עכשיו ממקום קצת שונה, לא מהנקודה הזאת, במנת שזה לא ייראה כמו פאות של דתיים. ואת אותה צמה אנחנו נעשה בצד השני. מחלקים שוב את השיער באחד באמצע. מעבירים מתחת לצמה את השיער, סוגרים עם פסיקה מאחור. אז קיבלנו את הצמה, כביכול שהייתה מלמטה, עברה להיות למעלה. מה שאנחנו עושים עכשיו, כדי שיראו את הצמות, אנחנו לוקחים וסוגרים מעל הסגירה הקודמת, ואז קיבלנו את הצמה כלפי מעלה. וזה עדיין לוק טבעי, חצי אסוף, חצי פזור, מרושל, ועדיין כמובן בלי תוספות שיער. המראה נקי.